האם בסולווסוס וגם הר הגעש שהתפרץ עכשיו. תודה רבה לך. המון תודות, להתראות דובי. עכשיו למחקר ישראלי חדש ששופך אור על תעלומה שאיתה מתמודדים הרבה מאוד אנשים בעולם שעוברים למשקאות דיאטטיים, והם לא מצליחים להפחית ממשקלם. מתברר שהממתיקים המלאכותיים האלה פוגעים גם בתהליך העיכול. אנחנו עם דוקטור יבגני ילצוב, מאורחי המחקר כעת במכון וולקני. שלום לך, אדוני. שלום. דוקטור ילצוב, זו לא פעם ראשונה שאנחנו שומעים שהחומרים הממתיקים במשקאות הדיאט הם רעים לבריאות. אז מה חדש במחקר הזה בעצם? כן, האמת, הרבה מאוד מחקרים דנו בעבר על השפעתם של חומרים כאלה על בריאות של בן אדם ומצאו איזה. העניין הוא שאנחנו כרגע השתמשנו במודל האמיתי של חיידקים שיש לנו בקיבה, חיידקי איקולי. החיידקים האלה הם חיידקים שנותנים מדד ראשוני על כך שחומרים האלה משפיעים עליהם, וכתוצאה מכך יכולים גם להשפיע על הבריאות שלנו. אני מבין שבמחקר הזה לקחו עכברים, נתנו להם ממתיקים מלאכותיים, וגילו שהם לא רק משמינים, אלא גם מפתחים תסמינים סכרתיים, חלילה וחס. מי ששותה דיאט קולה או דיאט ספרייט, עלול בסוף להגיע לסכרת? לא, אתה מדבר כרגע על המחקרים, על מחקר שעשו במכון וייצמן לפני 4 שנים, ופרסמו בכתב עת מאוד מקובל סיינס, ושם אכן מצאו השפעה של חומרים ממתיקים על העכברים ונטייה של אותם עכברים לקבל יכולת של אי ספיגה סוכר כדמוי סכרת. אנחנו בעצמנו רק ראינו השפעה טוקסית של אותם חומרים על החיידקים מהונדסים גנטית. החיידקים האלה הם הונדסו בצורה כזאת שאפשרו לראות השפעה של אותם ממתיקים מלאכותיים בצורה ויזואלית, וזה על ידי הערה. החיידקים מתחילים לעשות אור ברגע שהם נחשפים לדברים רעילים, ועל ידי כך אנחנו ראינו שיש השפעה. תגיד, אז כל השנים, חברות המשקאות נותנות לנו את משקאות הדיאט האלה, אנחנו חושבים שזה עושה לנו טוב ואנחנו נרזה מהם, ואנחנו מבינים שזה פוגע בהרבה אספקטים של הבריאות העניין הזה. זה לא כזה חד משמעי כמובן, ואני לא יכול, בוא נגיד, מהמחקר שלנו לתת את המסקנה הזאת. מה שאני יכול להגיד הוא זה שאכן יש השפעה על החיידקים, וכתוצאה כך השפעה עלינו בסופו של דבר. אבל לתת איזה כזה, איזושהי קורלציה ישירה, זה כרגע מוקדם מאוד, לפחות מבחינת המחקר שלנו. מי שרוצה ללכת על בטוח, אתה היית אומר לו מה שאבי נתן אמר לנו בזמנו, שתו מים? רק מים? זה דבר הכי נכון לעשות, כן. אם אתה רוצה להיות, תשתה הרבה מים ותהיה בריא. אני אישי לא יכול להמליץ לאף אחד לחיות את הדרך שלו. אני אישי הייתי מוריד את הכמות המוצרים שכוללים בתוכם חומרים ממתיקים. אבל כל אחד שיוכל וישתה מה שהוא רוצה. תודה רבה. אולי נשמע לעצתך. דוקטור יבגני ילצוב, תודה רבה, מכון וולקני. תודה רבה, להתראות. מה קורה כשתרזה מיי מנסה להיפטר מהתואר גברת הברזל של בריטניה?